בסופו של דבר ראיתי בכל המהלך של כמעט 20 שנה של עבודה הזה, שעבדתי עם קו עם איזו צורה אליפטית או עיגול. עכשיו אני יודעת שזה אולי נשמע קצת מוזר, כי יש לי עבודות שנמוסות לעייפה, ויש לי עבודות שאתה שציירתי ולא יכולתי להוסיף כלום. איך אתה מנהל דיאלוג בין איזה עומס ובין איזה בדידות קשה, חריפה, שעומדת מול העולם ומעיזה? אני רוצה נורא לראות את עצמי עוד כמה שנים, ואני רוצה נורא להישאר במקום הזה, ואני רוצה להתעקש על המקום שלי בעולם, של הצמצום ושל ההתכווצות. אז שלפעמים זה כואב, כואב לי, כמה כבר אפשר למתוח, אבל זה גם העונג שבתוך הכאב, יש בזה מקום שהוא. אני מבינה שיש רק כמה אולד מאסטרים בעולם, שאני יכולה לראות את העבודות שלהם ולהגיד, לבכות, פשוט להגיד פיזית, פיזית למשהו כל כך רוחני. זה לא קורה, זה לא קורה הרבה, ואתה